טוב, ברוכים הבאים למושב השלישי של כנס חידושים בחקר הקבלה לציון 40 שנה לפטירתו של פרופסור גרשום שלום. לצערי, החבר יוסי חיות, פרופסור יוסי חיות מאוניברסיטת חיפה, לא מרגיש הכי טוב היום, אז רפואה שלמה יוסי, אז אני אנחה את המושב הזה במקומו. המושב עוסק, נקרא מצוות לשבתאי צבי, ועוסק מטבע הדברים בקבלת צפת, שני הרצאות על קבלת צפת והרצאה אחת שקשור לשבתאות, עם שני, שלושה מרצים צעירים. אז המרצה הראשון הוא, ואולי אני כן אזכיר משהו, אני אולי דור ביניים, אני זכיתי לשמוע את שלום פעם אחת בהרצאה, אני יותר תלמיד של תלמידיו, אבל אני מרגיש קצת כמו אבא לחלק מהמרצים של היום, או שכתבו או שכותבים את הדוקטורט שלהם ממש לידי באוסף שלום, שממשיכים להגיע כל הזמן, ואני ממש, יש הרבה מאוד נחת לראות את פירות המחקר שלהם, והרגיש איזושהי שותפות במובן זו או אחר בה, בעמל שלהם. דובר ראשון, דוקטור אורי ספראי, שסיים את הדוקטורט שלו באוניברסיטת, במחלקה למחשב דיסטל באוניברסיטת בן גוריון, והוא מרצה במכללת הרצג, וגם עמית מחקר בתואר דוקטור באוניברסיטת חיפה. אורי, בבקשה. אורי ידבר על החסיד הקדוש והמקובל האלוקי, כינויים ותארים בצפת של המאה ה-16. בבקשה. תודה רבה צבי. באמת תחושה קצת לחסות תחתיך, קצת לחסות תחת אב מסוים של הספרייה, אבל תדאג, לא נעשה פה רצח אב, זה לא יהיה, זה לא ביחידה הזאת, לא נעשה את זה פה. ותודה רבה גם לכל הארגון, ותודה רבה גם לדורון על התמיכה. אז באמת תודה רבה גם על ההזדמנות המכובדת והמרגשת הזאת להשתתף בכנס שכזה. אני צריך פה רגע לשתף את המסך שלי, אז אני רוצה לראות איך עושה את זה, שנייה אחת, אני מתנצל. אתם רואים עכשיו את המצגת, אני מקווה? כן, כן, רואים. יופי, בסדר. אז דמות החסיד מלווה את המסורת היהודית למין המקרא ועד לימינו אלה. דוד המלך התפלל, שומרה נפשי כי חסיד אני, ומאז התקופה החשמונאית ישנו תיעוד על דמויות או קבוצות שונות שכונו חסידים. כך למשל, אותם חסידים ראשונים שנהגו לשעות שעה אחת לפני התפילה כדי שיוכלו לכוון את ליבם למקום, או הברייתא המפורסמת של רבי פנחס בן יאיר, בה החסידות הוצבה כתכונה העליונה והגבוהה ביותר אף למעלה מרוח הקודש על פי הגרסה בבבלי, או כמובילה לגילוי אליהו, על פי זו שבירושלמי. לאורך הדורות, דמותו של החסיד הושבטה ועומדה אל מול דמותו של הקדוש, הצדיק או התלמיד חכם, כאשר החסיד ביטא אופן התנהלות שלפני משורת הדין, והקפדה יתרה בדקדוקי המצוות. מהראשונים לנסח יחסים אלה הוא גרשום שולם, שכותב, בעוד הצדיק ובעיני היהדות הרבנית ההתגלמות האידיאלית של הנורמה, הרי החסיד הוא טיפוס החורג מן הרגיל והמקובל. הוא היהודי הרדיקלי שבדרכו למילוי יהודו, מגיע עד כדי קיצוניות. בקיצוניות זו שלעולם אינה שקולה ומדודה, תמון יסוד אנרכי. במוקדם או במאוחר, יביא אהוד דרכו לידי התנגשות עם דרישות החברה, התנגשות שאינה עולה כלל אצל הצדיק. אז אנחנו פה כבר את האקדח שבמערכה הראשונה, אז אולי בכל זאת יהיה פה רצח בהמשך המערכות. בעוד שבתלמוד ובמקורות המוקדמים מדובר היה בדמויות או בקבוצות בודדות ומובחנות, למין ימי הביניים שימשה מידה זו כשם כולל למספר תנועות מרכזיות במסורת היהודית. חסידי אשכנז בהנהגת רבי יהודה החסיד ברבי אלעזר מבורמייזה, החסידות המצרית בהנהגת רבי אברהם בן הרמב״ם, ראשוני המקובלים תוארו במספר כתבים כחסידים, או החסידות המאוחרת והמוכרת מיסודו של הבעל שם טוב. חסידות זו, השלב האחרון במיסטיקה היהודית על פי שולם, לא נוצרה בחלל פנוי, שכן דמויות נוספות של חסידים פעלו במרחב היהודי במאות השנים שקדמו להופעת החסידות הבשטית. בדברי היום אבקש לעסוק בכמה מהמקורות של דמות החסיד המודרני, ולהצביע על תהליכי ההתגבשות שלה בחברה היהודית של ראשית העת החדשה.
עיון במגוון כתבים ומקורות מהמרחב העות'מאני מהתקופה זו, כדוגמת מצבות, שערי ספרים, הספדים, כתבים אישיים ועוד ועוד, חושף עשרות רבות, אם לא מאות, של הופעות של הכינוי חסיד, שיוחס לדמויות ספציפיות שפעלו במרחב זה. כן, לא מדובר על איזו תכונה כללית תנועת החסידות, אלא הרב החסיד ובהתייחסות לאנשים מסוימים. ניתן אולי לומר שמדובר בכינוי מקרי, חלק מגיבובי תארים כנהוג בעולם הרבני, תופעה מוכרת גם בימינו. אלא שאבקש להראות כי עיון מקיף בתופעה, מעלה כי תואר זה לא ניתן לכל אדם, ומדובר בכל זאת בדמות מאופיינת ומוכרת, עם סט ערכים ועמדות שניתן להצביע עליהם. מבחינת מהלך הדברים, אפתח בהצבעה על דמות החסיד כדמות מאופיינת ומוכרת בחברה היהודית שהתגבשה בעיקר באזור הבלקן בשנים שלאחר גירוש ספרד. לאחר מכן נעסוק במעבר של חלק מחסידים אלה לצפת, השינויים שעוברת דמות החסיד בעקבות המעבר והביקורת החריפה שהיא עוררה. לבסוף אציג שתי התמודדויות קבליות עם החסידות הצפתית, זו של רבי משה קורדוברו, שהתנגד בחריפות לחסידות הקיצונית ויצר מודל של חסידות מרוככת. וזו של רבי יצחק לוריה, הארי, שבחר דווקא להקצין את העמדות החסידיות וחלל אותן בתוך המסגרת הקבלית החדשה שיצא. אז כאמור לאל, דמות החסיד מלווה את המסורת היהודית למין המקרא, כשלרוב מדובר בדמות הפועלת בשולי החברה, ומתאפיינת בהקפדה יתרה במצוות, לעתים עד כדי הגזמה, התבודדות ופרישות חברתית ומינית, מתוך שאיפה להשגת רוח הקודש. טיפוסים שכאלה נכחו גם במרחב העות'מאני של התקופה המדוברת ואף מחוץ עליה. כך למשל ברשימות של רבי חיים ביטל, מתואר חלום בו הוא פוגש אמורה בשם רבי יושיה, שהיה איש חסיד גדול ופרוש ומתבודד, וגמרתי בליבי לשאול ממנו דרכי בפרישות והתבודדות. או שהוא מקבל בשורה מחכם מקורדיסטן, המתואר כחסיד מופלג, יושב בעלייה אחת לבדו, מתבודד ואינו רואה פני אדם, ואליהו זל מצוי עמו. אז פה כבר יש לנו ממש את כל, את כל המאפיינים, חסידות שמלכת עם התבודדות, והם גילו אליהו, כמו בברייתא של רבי פנחס בן יאיר. אלא שלצד ההצבעה על הרצף של החסיד כפרוש או מתבודד, ניתן להצביע על מספר מאפיינים הייחודיים לחסידות העות'מאנית. שינוי הקשור בעיקר למעבר של דמות החסיד משולי החברה אל מרכזה. נראה שאת לב השינוי אפשר למקם בבית מדרשו של רבי יוסף טייטצק, החכם הסלוניקאי הנודע, שהכינוי חסיד רווח בבית מדרשו, והוצמד לרבים מתלמידיו, כדוגמת המהרשד"ם, רבי לוי בן חביב, רבי משה מטרני, רבי יוסף קארו ועוד. תופעה דומה עולה גם מבית מדרשו של רבי אליהו מזרחי, בקושטה, בו מופיע כינוי חסיד באופן תדיר בזיקה לחכמים ומורי הוראה שפעלו בבית מדרש זה. מלבד גדלותם בתורה ומעמדם כפוסקים המרכזיים של התקופה, על חכמים אלה סופרו סיפורי מופת של הנהגות חסידיות, הכוללת פעילות לילית נטולת שינה, התבודדויות, סיגופים ותעניות. וביחס לחלקם, אף קיימות עדויות שזכו להשגות עליונות ולגילויים שמימיים. הבולט שבחבורה זו הוא כמובן רבי יוסף קארו, פוסק ההלכה הנודע, המכונה בפי תלמידיו וקרוביו בתואר חסיד, ככל הנראה בשל מנהגי הסיגוף המחמירים שנהג בענייני אכילה, מיניות ומיעוט שינה, והגילויים השמימיים להם זכה שתועדו בספרו מגיד מישרים. יש להדגיש כי על אף החסידות שיוחסה להן, הדמויות המדוברות לא נתפסו כמקובלים, ולעיתים אף התנגדו לקבלה. כך למשל הכתבים הפרשנים של רבי יוסף טייטצק ושל רבי ישראל דקוריאל מבוססים בעיקר על הספרות הפילוסופית, וכמעט שאין בהם התייחסות לספרות קבלה. הרלבך, רבי לוי בן חביב, העיד על עצמו כי באבונותיי לא זכיתי לחוכמה זאת, ובמקרה של הראם, רבנו תמי בן יחיא ורבי אליה הלוי, ידוע שהיו מתנגדים חריפים לקבלה. דברים אלה מחדדים את הצורך להפריד בין התואר חסיד לבין התואר מקובל, שמופיע אף הוא באותה תקופה ביחס לחכמים אחרים, כאשר השילוב בין השניים, החסיד המקובל, נדיר למדי בתקופה הנדונה. וכפי שאבקש להראות, נוצר בעיקר לקראת סוף המאה ה-16 בזיקה לדמותו ולאישיותו של הארי. חכמים חסידים אלה, המזוהים עם האליטה הרבנית של המרחב העות'מאני של אותן שנים, יצרו מודל ייחודי ופחות מקובל במסורת החסידית המוכרת, המשלב בין רבנות והנהגה ציבורית כלפי חוץ, לבין חיי סיגוף והחמרה יתרה בעיקר ביחס לעצמם, עד אשר ניתן למצוא את התיאור החריג, חסידים ומופלגים ובעלי הוראה, שנאמר על כמה מהדמויות הללו. בשולי הדברים, העיר כי ייתכן ששילוב זה עומד בזיקה לדמות החסיד המוסלמי, הסולחה, אני מקווה שאני מבטא את זה נכון, שנכחה אף היא במרחב העות'מאני באותן השנים, ושילבה אף היא בין תפקידי שיפוט והנהגה מקומית לבין חיי חסידות ופרישות. ההתעוררות המשיחית של המאה ה-16 הובילה חלק מחסידים אלה לעלות לארץ ישראל, ולקבוע בה את מושבם. אלא שאם באזור הבלקן השתלבו אותם חסידים פוסקים בתוך מרקם חיים עשיר ומגוון שהתקיים באזור זה, הרי שבמעבר שלהם לקהילה הצפתית שבארץ ישראל, ניתן להצביע על התעצמות התופעה החסידית והפיכתה למרכיב דומיננטי בחיי החברה.
עניין הקשור אולי למיקומה הפריפריאלי של צפת, עליה עמד לאחרונה ידידי וראי למושב, אסף תמרי. חלק משמעותי מחכמי הבלקן שהגיעו לצפת, לצד חכמים נוספים שהגיעו לעיר מארצות נוספות, היו שותפים לחבורות חסידיות שפעלו בעיר. ידוע שחבורות אלה נהגו חומרות יתרות, בעיקר ביחס למצוות התלויות בארץ, חידשו מנהגים שונים כמו קבלת שבת בשדה, קימו וידויים קבוצתיים ופיתחו מנהגי תשובה בסיגוף מחמירים, שבכולם הוצבה דמות החסיד כמודל שאליו יש לשאוף. בהקשר הנידון נזכיר רק את ההחמרה היתרה בעניינת לשמש המיטה המובאות בשולחן ערוך, שם אימץ רבי יוסף קארו את העמדות הקיצוניות מובאות בספר החסידות שלו מגיד מישרים, תוך מתן פרשנות רחבה ומחמירה ביותר למסורת המיוחסת לרבי אליעזר, מגלה טפח ומחסה טפח, בדומה כמי שכפאו שד, הכוללת כיסוי מרבי של רברי הגוף, קיצור המעשה ומיעוט הנאה, לכדבריו וסיכום האפשרויות השונות, וכולו פירוש שאיתנה, הוא הבאתי את כל הפירושים, וצריך בעל נפש להיזהר בהם. אלא שעם התעצמות חיי החסידות בעיר, התגלו גם קשיים ובעיות באותה חסידות מוקצנת, כדוגמת ערעור סולם הערכים המקובל של לימוד תורה וחיי משפחה, פגיעה במרקם החברתי השברירי גם ככה, ויצירת מודל דתי בלתי אפשרי עבור יתר הציבור. תופעות אלה עוררו ביקורת חריפה וניסיון לבלום את התפשטות התופעה, כאשר מבין המבקרים נמנים גם חכמים שבעצמם צמחו בתוך אותה סביבה חסידית, ואף היו מזוהים מנהגיה, כדוגמת רבי יוסף קארו עצמו, שביקר את ההקפדות היתרות במצוות התלויות בארץ, או רבי משה מטרני, המבית, שהזהיר מפני המצאת מנהגים חדשים ללא ביסוס, וקבע, אל יהיו חסידים הרבה, ודי להם במה שאסרה תורה. במקרה אחר, פחות מוכר, ביקשו מספר חסידים להחמיר על עצמם ולהוסיף לנהוג איסורי שמיטה שנה נוספת מעבר לשנה שהוסכמה על ידי חכמי ארץ ישראל, שנת שין מ"א, 1581, וזאת בשל הספק של חישובי השנים. לא נשמרו בידינו הדיונים הפנים צפתיים בנושא בין החסידים לבין פוסקי ההלכה, אלא רק תגובתו של רבי שמואל יפה אשכנזי, רב קהל האשכנזים בקושטה, אותה פרסם יעקב שפיגל לפני מספר שנים. בתשובה ארוכה ומנומקת, יצא אשכנזי להגן על אותם חסידים, וביקר את ההתנגדות הרבנית לעניין. ועל הנשיאים, בני הנביאים, המתנסים לעומתם, כן אותם חכמים שמתנגדים למנהגי החסידות להוסיף שנת שמיטה נוספת, השומע ישמע יוסיף להפליא הפלא ופלא, איך הייתה כזאת להבזות בעלי משנת חסידים? בסוף הדברים הוא כותב, סוף דבר לא אמין כי יסופר, שנמצאו מוחים ביד החסידים הנזכרים, ולקנטרם על טוב פועלם, וכל שכן להכיל את האסור להם? ומי ייתן את כל מה שמחמירים במעשה השם ומקדשים עצמם במותר להם? בעיניו של החכם הטורקי המתבונן מבחוץ, אכן נראה מוזר להתנגד באופן נחרץ על כך לרצון של אנשים להחמיר על עצמם. אולם בסביבה הרוחשת של צפת, הקפדה שכזו עשויה הייתה להעמיד כליה על הקהילה הצעירה שבשנים קשות אלה נאבקה על קיומה והישרדותה. אל תוך קלחת זו של יחסי חסידות והלכה, אבקש להוסיף כעת את הרכיב השלישי, קבלה. כפי שכבר נאמר, קיימת חלוקה עקבית וגורפת למדי בין דמויות שלשמם נוסף הכינוי חסיד, לבין דמויות להן נוסף התואר מקובל. כאשר כפי שראינו, אנשים שזוהו כחסידים לא יהיו בהכרח מקובלים, ולעיתים אף יתנגדו לקבלה. עיון בצד השני של המטבע, דהיינו בהתייחסויות השונות של המקובלים אל החסידים ולדרכי ההתנהלות שלהם, חושף מספר תופעות מעניינות. במשל ארוך המובא בספרו של רבי משה קורדובר או שיעור קומה, מתואר ארמון ובו גלגל מים המונה על ידי קולות הציפורים שבחצר כדימוי לדרכי הורדת השפע מעולמות העליונים. אלא שלעיתים יש מניעות שונות כדוגמת הצטברות אבק הגורמת לפגיעה במערכת ולחסימת צינורות השפע. בביאור הנמשל מפנה רמק את חיצי הביקורת שלו באופן מפורש וברור כנגד החסידים המתבודדים. וכמה מתבודדים חשבו שהרחיקו עצמם מהאבק הזה, והם נכנסו בתוכו הצווארם, בחושבן להיבדלן ממנו, נסתבכו בו ונפלו בשוחה עמוקה. והתורה הקפידה על זה והורה לנו שעיקר ההתבודדות, מה זה להתבודד? לדעת דיני מליחה ודיני ניקור ולדעת סימני בהמה טהורה וטמאה וכו' וכיוצא בהלכות, הרי הוא הדעת את השם. והיכן יבחן זה מן השכל ואך ידע אחיזת האבק אלא מתוך דעת אלוהית, היא התורה מסורה לנו ולהבדיל בין דם לדם וכיוצא. רבי משה קורדובר, או שדבריו קרובים לביקורת של הרמב״ם כנגד המתבודדים של זמנו, מבקר אף הוא בחריפות את מנהגי החסידים, וראה בהם ניסיונות פיתוי של הכוחות החיצוניים, שהובילו בסופו של דבר את אותם חסידים ליפול בשוחה עמוקה. כנגד מגמה זו קרא רבי משה קורדוברו כי ההתבודדות האמיתית היא ההתבודדות בלימוד מעמיק של הלכות שחיטה, דיני בשר וחלב, כפי שאלה הובאו בתורה. דהיינו השתקעות האדם בלימוד ההלכה ובפרטי הדינים, שרק באופן זה ניתן לקיים את השאיפה לידיעת השם.
בכך ביקש רבי משה קורדוברו לנטרל את אותו ממד רדיקלי עליו הצביע השולם את דבריו על החסידות, ולהכפיף את ההתבודדות כולה אל עולם הלימוד הבית מדרשי המוכר וידוע של הלכות יורי דעה. תביעה זו לאיזון בדרכי העבודה עולה גם יחסו הביקורתי לריבוי טעניות ולסיגופים מופרזים, ולדבריו יש לשאוף שאלה יהיו איסורים קלים שלא יהיה בהם ביטול תורה. כך גם ביחסו לסיגוף המיני. קודם הצגנו את הגישה המחמירה של רבי יוסף קארו לסוגיה, תוך הרחבה יתרה של ההנחיה כמי שכפה עושד. רבי משה קורדוברו, שהיה תלמידו של רבי יוסף קארו, ואף התייחס אליו בהערכה גלויה וברורה, נקט גישה שונה לחלוטין. אל מול הגישה הסגפנית, הוא תפס את הזיווג האנושי כשיאה של העבודה הקבלית, בכביטוי השלם והמלא ביותר של הייחוד שבין הקדוש ברוך הוא לשכינה. בהקשר זה הוא גם יצא כנגד אלה שרצו להוסיף קדושה ולבעול דרך הסדין, מה שבדיוק מופיע בדברים של רבי יוסף קארו, אבל הוא כותב, יזהר וישמר, דבהה שבקוע לחסידותיו, שחס ושלום הוא פירוד בין זכר ונקבה, וקרוב להוליד פסולים בעניין זה. כמו בדבריו על האבק בשיעור קומה, גם כאן ההקפדה היתרה מובילה בסופו של דבר לסילוף, ובעצם לפגיעה בייחוד העליון. כך גם הוא התנגד לתפיסת כמי שכפה עושד המוזכרת בשולחן ערוך, וכותב את הדברים הבאים. ומיות שנשתמש בחול בה, כוונה תשמיש המיטה, אין שימושו בחול כשימושו בשבת, ואין אשתו של חול אשתו של שבת, וזה מצד תוספת שבת. ולכך, פה הוא מצטט את הזוהר, צריך ברנש לפייס על היתתי, צריך האדם לפייס את אשתו, שאינו כמי שכפה עושד, שזה נעשה בחול, אמנם בשבת כמי שכפאו עונג עליון. בכך מתחדד הפער שבין החסיד למקובל, כפי שבא לידי ביטוי ביחס שבין פרישות מינית שרבי יוסף קארו מייצגה, גם אם שמו לא נזכר פה במפורש, לבין הפרשנות הקבלית של המיניות, ככזו המזוהה עם הזיווג העליון, פרשנות המעצימה ומגבירה את מקומו של הזיווג הארצי והעונג הכרוך בו, ומעניקה להם מקום מרכזי בתהליך. פער דומה בין חסידות לקבלה מצוי בדבריו על דרכי קבלת התפילה. הכריח מכאן שאין תלוי קבלת התפילה בחסידות לבד, אמנם תלויה בידיעה לסדר התפילה. בעניין ידיעת עליית התפילה במעלותיו, וזה לא נמסר לכל, שאין הכל יודעים לסדר התפילה לרצון לפני השם. התפילה החסידית שהתאפיינה בין היתר בהתבודדויות ממושכות ובמנהגים שונים, אינה מספיקה לדעת רבי משה קורדוברו לקבלתה, אלא יש צורך גם בידיעת סדרי עליית התפילה במעלותיו. דהיינו התמצאות בידע הקבלי, העוסק בדרכי עליית התפילה בין העולמות והספירות, ידע שאינו מתאים לכולם, ודורש לימוד והעמקה בכתבים הקבליים. המקורות האלה מלמדים על ההסתייגות של רבי משה קורדוברו מגילויי חסידות קיצוניים, ועל רצונו לעדן אותם ולהכפיף אותם למערכת המוכרת של חיי חברה וקהילה המבוססים על ההלכה וקבלה. התמודדות שונה לחלוטין עם סוגיית החסידות מצויה בבית מדרשו של הארי. אם ביחס לדמויות שפתיות קודמות ראינו הסתייגות מהתעצמות המגמה החסידית, הרי שעיון בכתבי הארי מעלה כי עולם החסידות על שלל הנהגותיו וההחמרות המלוות אותו נוכח באופן משמעותי ומוערך בתוך כתבי הארי. כך למשל בסופו של שאר המצוות מצויה חטיבה שלמה שכותרתה, מי שרוצה להיות חסיד צריך לנהוג בו חומרות יתרות אף על פי שאינו מחויב בהן כפי הדין. שלל ההנהגות הנזכרות ברשימה זו עוסקות רובן ככולן בהקפדות יתירות בענייני אכילה, כדוגמת מאכלים נוכרים, הפרשת תרומות ומעשרות ועוד. הנהגות שכאמור לאל אפיינו את מנהגי החסידים שפעלו בעיר, ואף עמדו במוקד הביקורת הרבנית שנזכרה לאל. ביטוי מובהק עוד יותר למקומה של החסידות אצל הארי, אפשר ללמוד מההקדמה של רבי חיים ויטל לחיבורו הגדול, עץ חיים, שם הוא הציג את רבו כחסיד ופרוש, שישלים את כל שלבי ההתפתחות שהדבר רבי פנחס בן יאיר, חסידות ופרישות וזריזות וטהרה וקדושה, שכל אלה הביאו לידי אליהו ז"ל. כך גם בחלקו השני של המבוא, בו מתאר רבי חיים ויטל את השער השביעי של חיבורו, שער רוח הקודש, הוא מתואר כחיבור שמיועד להוביל את החסיד והפרוש, אשר על ידיהם יזכה לרוח הקודש. אז שוב, הברייתא של רבי פנחס בן יאיר, חסידות ופרישות שמובילים לגילויים מלמעלה. אלא שעל אף המקום המשמעותי של החסידות בכתבי הארי, חשוב לשים לב לתוספות הקיימות במקורות אלה, ובכלל בכתבי הארי. גילוי אליהו ורוח הקודש הם לא רק ביטוי של דרגה רוחנית כלשהי, כמצוי במסורת החסידית, כמו שאפשר גם למצוא למשל במגיד מי שלום של רבי יוסף קארו, כאיזו שאיפה, איזו דרגה ששואפים אליה. אלא הם נקשרים כאן לידע לוריאני עצמו, שהתקבל כתוצאה מהמפגש, שכן אליהו הוא זה שלימדו חוכמה זאת, כן, כמו שראינו פה בקטע, שהיה נגלה לב תמיד ומדמר עם אופי פה ולמדו חוכמה זאת. וכך נוצר חיבור מרתק, החוזר לראשוני המקובלים, בין חסידות וגילוי אליהו לבין השגת הידע הקבלי, כאשר הקבלה מוצגת כאן
כסיאו של מסלול ההתפתחות החסידי וכתוצר הישיר שלה. לאור זאת, אין זה מקרי כי הארי הוא גם זה שזכה שלשמו התווסף התואר המשולב, החסיד המקובל, כפי שמופיע בפי רבים מתלמידיו וסביבתו הקרובה בהתייחסותם אליו. שילוב שכאמור לאל נדיר ולא היה מוכר באותן שנים, ובמובנים רבים הארי הוא זה שיצר אותו. עניין זה משמעותי להבנת יחסו הבסיסי של הארי לחסידות ולאופן שבו הוא עיצב את יחסי הקבלה והחסידות גם לדורות הבאים. הנהגות רבות המובאות בשאר רוח הקודש, כמו בשאר כתבי הארי, מבוססות אמנם במובן מסוים על ספרות חסידית קודמת שהייתה מוכרת בצפת, ביניהם תיקוני התשובה של חסידי אשכנז, אלא שהם עוצבו מחדש בתוך השפה הקבלית הייחודית לארי על דרך חוכמת האמת, וכוללות גם ייחודים וכוונות קבליות כמותם לא ניתן למצוא במסורת החסידית הרגילה. מעתה, התענית היא לא רק כפרה אישית על חיטי העבר, אלא היא חלק מתיקון כולל ורחב הרבה יותר של העולמות העליונים. היציאה לשדה בערב שבת אינה רק פרשנות מרחיבה של מאמר תלמודי, אלא מרכיב משמעותי בתהליך עליית העולמות המתרחשת בשעה זו של המקובל תפקיד חשוב בהתרחשותה. אם אחת מהטענות שהושמעו כנגד המנהגים שחידשו החסידים הייתה שהם נטולי ביסוס וכערערים התלויים בסערה, הרי שאחד מהמאפיינים הבולטים של הנהגות הארי הוא היכולת שלו להעניק לאותן הנהגות הקשר חדש ולמקם אותם בתוך המבנים הקבליים שיצר. בכך הוא סיפק להם מקור סמכות רב עוצמה שהכשירם לבוא בקהל הקבלי, ומשם קצרה הדרך גם לכלל הציבור. אסכם את דבריי. ביקשתי היום להצביע על דמות החסיד בתוך החברה היהודית במרחב העוסמני של ראשית העת החדשה, כדמות המשלבת מצוינות הלכתית והנהגת הקהל כלפי חוץ, לצד התנהלות אישית הכוללת החמרה יתרה, סיגופים ועוד. עם המעבר של החסידים לצפת, התופעה הוקצנה ועוררה התנגדויות וביקורת נוקבת מצד פוסקי ההלכה וראשי הקהל, שביקשו להגן על המרקם החברתי השברירי שהתקיים בעיר. מבין התגובות השונות מצויות גם התגובות של מקובלי צפת לתופעת החסידות. בעוד שרבי משה קורדוברו ביקש לעדן את החסידות ולנטרל את היסודות החתרניים והאנטי-ממסדיים שבה על ידי הכפפתה למסגרת הקבלית ולסדרי הלימוד הקיימים, הרי שאצל הארי המפגש בין חסיד למקובל הוביל למגמה הפוכה של אימוץ מלא של עולם החסידות ושילובו בתוך המבנים הקבליים שיצר. מעתה יהפוך שילוב זה שבין חסידות לקבלה לנפוץ ומוכר בחברה היהודית. וכפי שגם פתחתי, יעמוד בבסיסן של תנועות ומגמות משמעותיות שצמחו בחברה היהודית במהלך מאות השנים הבאות. תודה רבה. טוב, תודה רבה אורי על ההרצאה ממש מרתקת. אני פונה עכשיו לדובר השני שלנו, דוקטור אסף תמרי, שגם הוא סיים את הדוקטורט שלו במחלקה למחשבת ישראל בבן גוריון, והוא כעת עמית מחקר פוסט-דוקטור במכון ון ליר שבירושלים, ואסף ידבר על בית כוח הדחף הכביר שבקבלת צפת, על מעשיותה של קבלת הארי בעקבות גרשום שולם. בבקשה. רואים את המסך כמו שצריך? אז טוב, תודה רבה קודם כל צבי, ואולי אני אפתח בתודה גם לרבנו אלחנן, שאני לא בטוח שהוא כרגע כאן, ואלה צבי על ההזמנה ועל הארגון של הכנס הנהדר הזה, ואני כמובן גם מאוד מאוד שמח להיות מיד אחרי אורי, שהוא לא רק ראי למושב, אלא המחשבה איתו היא, אני חושב, זאת אומרת, אנחנו מאותו בית גידול בהרבה מובנים, גם מכיוונים שונים, וחלק מהדברים שאני אגיד היום גם קשורים בעבודה משותפת שלנו. וכן, והכל כמובן, תראו עוד מעט בהרצאה, שהכל סביב האווירה של המשיחיות הקטסטרופלית שאנחנו נמצאים בה היום, שאנחנו לא יודעים באיזה ימים אנחנו, אז אני מקווה שזה לא יפלוש לנו להרצאה, אלא רק כהד רחוק. אז אורי הזכיר בהתחלה של הדברים שלו, ואני אגיד אולי מילה אחרונה שאני לא אקריא אלא אדבר, בניגוד למנהגי, אז אני מקווה שיעלה בידי, וסבלנותכם תתקבל בברכה. אורי התחיל עם רצח האב, כן, וזה דברים שעלו גם אתמול, אז אני גם רוצה להתחיל עם רצח האב, כן, רצח האב שולם, שכמו תמיד עם רצח אב, הוא בעיקר מאשר ומאשש את האב בתור אב.
אני חושב שערעור על תזות של שולם זה פחות או יותר נקודת המוצא להרבה ממאוד מן המהלכים שכולנו עושים, גם אם לא בכנס הזה. ובמובן הזה אני רוצה לחזור היום לשולם, בניגוד להצעתו של צבי, לדבר על דברים שונים, זאת אומרת לא להתמקד דווקא בשולם, אני רוצה קצת כמו עומרי במושב הקודם לחזור לשולם, כי שולם ממשיך להיות, אני חושב, נקודת המוצא לדיון שלנו, גם אם הרבה קרה מאז, גם אם בעצם הרבה יותר ממה שהוא היה מוכן להודות קרה לפניו, ובמובן מסוים אני חושב שעיסוק היתר בשולם מגדיר את הדיסציפלינה שלנו לא פחות, ואולי לפעמים יותר מספרות הקבלה, כן, הדיון ששולם פתח, ואני לא אומר את זה רק לשלילה. אז במידה רבה הדברים שלי ממשיכים את הנתיב הסלול הזה, וכמו שהכותרת של ההרצאה מסגירה, אני רוצה לדבר היום קצת על ההמשגה ששולם הוריש לנו לגבי המשמעות, סוד הקסם, כמו שהוא קורא לזה, של המרכז הרוחני שהתגבש בצפת במאה ה-16, של קבלת הארי, ואני רוצה לעשות את זה דרך השאלה על המעשה, זאת אומרת, על פעולת התיקון, כן? כשם כללי כזה, תיקון של האדם, הקהילה, האומה, העולם, האל, ההוויה, כן? של המעשה כמעשה פוליטי, כן? האם זה מעשה פוליטי? או איך הפוליטיקה מתקשרת בדברים, וזה נעים לפתוח בציטוט כזה אחרי ההרצאה של אורי, ששולם אומר לנו שבקרב עדת הקדושים והחסידים שבצפת, נתרבו יותר מכל מקום אחר בעלי שאר רוח, הנלבבים והשואפים לתיקון, כן? אז השאלה שאני שואל פה זה איך להבין את התיקון הזה, בין אם כשאיפה או בין אם כמעשה פרופר, מה היחס לו להבנה של המשיחיות של שולם, ויותר מזה מה היחס, שוב, אצל שולם ומעבר לו, בין משיחיות, פוליטיקה וגם טכניקה, כן, במובן הרחב שהמושג הזה, זה אולי גם טכנולוגיה, בהמשגה של המעשה. אז, אוקיי. אז את כל זה, ועל רקע הדברים האלה, השיחה שלי היום היא נסובה סביב התיאור המפורסם, אבל לא מפורסם מספיק אולי, של צפת וקבלת הארי בספר הגדול של שולם על השבתאות, כן? בדרך כלל אנחנו הולכים למייג'ור טרנדס, אבל אני רוצה דווקא להתרכז בתיאור בספר על השבתאות, שהוא בעיניי התיאור החשוב ביותר, המעמיק ביותר, המאתגר ביותר של שולם את האפיזודה הצפתית. כן, גם אחרי כל שפע הביקורת המוצדקת לפי רוב כמובן על המהלכים שמופיעים שם, אבל המסגרת הרעיונית שהוא הציב בפנינו היא זאת שמעניינת אותי היום, וכמעט לא צריך להגיד ששולם מתאר שם במסגרת הקריאה הדיאלקטית שלו, שזכתה לכל כך הרבה ביקורת, הקריאה הדיאלקטית של ההיסטוריה היהודית, את קבלת הארי בתור הגורם המכריע החשוב ביותר לעלייה של השבתאות, להצלחה של השבתאות, ולכן, וזה מה שמעניין אותי, קבלת הארי מופיעה כנקודת ציר לבירור של שולם את הרעיון המשיחי בתור גורם היסטורי משמעותי בהיסטוריה היהודית. כמו ששולם בעצמו כותב, הרציונל של הספר כולו הוא מחיר המשיחיות. כן? ופה אולי סוג של מילת הקדמה האחרונה, כן? שקשורה אולי קצת לדברים ששמענו אתמול בערב, בציטוט המאוד מפורסם הזה אנחנו הולכים לראות את שולם מדבר על הקבלה שניצחה, ואני לא מתייחס כאן לשאלת הניצחון של הקבלה, שהיא שאלה, כן, יש ספקות גדולים לגבי זה, אבל מעניין אותי המוטיבציה של שולם, הקבלה ניצחה מפני שהייתה לה תשובה על השאלות שנשאלו על ידי בני הדור, כן, שאחר ששאלת הגלות ומציאותה הרסנית וכן הלאה וכן הלאה, אז הקשיבות הזאת, החיפוש הזה של שולם של בעיות הדור, הוא זה שאני רוצה כאן להדגיש לזכותו של שולם, זאת אומרת, האפיון של בעיות הדור, אנחנו לא הגליאנים, כן, וגם אפילו שולם הוא לא בדיוק הגליאני, אבל האפיון של בעיות דור הוא אפיון קשה, אבל החיפוש אחרי בעיות כאלה הוא חיפוש חשוב, מה גם שברור מאליו אצל שולם, שהחיפוש הזה הוא לא רק חיפוש שההיסטוריה מנסה לאפיין את מה עם בעיות הדור בזמנו של הארי, אלא זה חיפוש אקטואלי, המוטיבציה שלו היא אקטואלית, שאלה נוגעת לעצם קיומנו, השאלה המשיחית במקרה הזה, והיא משתלבת כמובן במהלך רחב יותר של שולם, של החייאת היהדות, של עניין עמוק בשאלות הפוליטיות, העקרוניות, הנוקבות, החודרות, הדחופות של זמנו, ו...
אני חושב שכמעט כל הקוראים של שולם בעשורים האחרונים, כן, בעיקר אגב מחוץ לתחום מחקר הקבלה, מבקרים את המגמות האידיאולוגיות של שולם, מאתרים אותן, אני בכללם, כן, ומצביעים על האופן שבו שולם מגלם מוטיבציות בנות זמנו במחקרים שלו, ובמידה רבה הביקורת הזאת מוצדקת, כן, וראויה וחשובה, ואף על פי כן אני חושב שעצם הדחיפות של שולם היא חשובה, ולא צריך לוותר כך בקלות, ופה הבאתי רק באמת כי אי אפשר להתאפק, זה שולם בן הצעיר, כן, אני לא בטוח בדיוק באיזה גיל, אבל הציטוט הוא מיומן ששולם כותב בגיל 17, ואנחנו נראה את הציטוט הזה מופיע גם בהמשך ההרצאה, יומן שהוא כותב בגיל 17, כמה חודשים אחרי תחילת מלחמת העולם הראשונה, כן? אני מקווה שאנחנו לא גם כן ברגעים הראשונים של מלחמת עולם, אז אחרת, וכשהוא קורא למציאה של גואל חדש שיקבץ את נידחי העם וכן הלאה וכן הלאה, הוא אומר מיתוס הגלות, הגלות תהיה חייבת להפוך עבורנו מיתוס, אז אני לא אומר לאמץ את הדברים באופן הזה, אבל הדחיפות הזאת היא לא לגנאי. אוקיי. ועכשיו אנחנו יכולים לחזור אל השאלה שמעסיקה אותנו היום, והיא השאלה על המעשה, כן? אז אני רוצה דווקא לפתוח לא בשולם, אלא באנקדוטה מאוד מאוד מפורסמת, כן? אני לא יודע אם היא התרחשה באמת, אבל מה שחשוב זה הנוכחות שלה, כי היא משמשת אותי כאן כדי להגיד משהו על ההבחנה המודרנית בין מעשה אמיתי לבין מעשה שאינו אמיתי, שהוא שייך לתחום כן, של המטאפיזיקה, של המשיחיות, של הנסתר, של הרוחני וכן הלאה, ונבדלת מפוליטיקה אמיתית, כן? ברור שכאן יש איזה לגלוג כזה פלמחניקי על בעלי התהילים, כן? או על בעלי הקבלה, אם תרצו, של צפת. והדברים הם קצת יותר מורכבים כמובן ממה שעולה כאן, אבל עצם ההבחנות היסודיות של המחשבה הפוליטית המודרנית בין פוליטיקה מדינית לבין פוליטיקה משיחית או מטאפיזית, בין הקונקרטי למשיחי, היא מאוד מאוד חשובה לשיחה שלנו, ושולם הוא לא מחוץ לעולם הזה בשום צורה, מה גם שבמורשת של ההיסטוריוגרפיה הציונית, כן, המודרנית בכלל, אבל הציונית בפרט, ששולם הוא בוודאי חלק ממנה, ואסכולת ירושלים מיוצגת פה על ידי בן ססון, כן? אמביוולנטיות עמוקה כלפי המשיחיות היא בבסיס. אמביוולנטיות ולא רק שלילה, כי מצד אחד יש אימוץ של, כן, ופה אני הולך בעקבות מה שלימד אותי מורי, אמנון רז קרקוצקין, מצד אחד אימוץ מאוד חזק של דימויים משיחיים, הזדהות עם התקווה המשיחית, אפילו הבנה עצמית כמימוש שלה, ומצד שני, כל הזמן התבדלות מאוד חזקה מן המשיחיות. הציונות היא תנועה ריאלית, פרגמטית, ולא משיחית, כן? אז המתח הזה בין שני השגים שכאן בן ססון מבטא בפער שבין הרצון להשיג והנכונות לקורבן, וחוסר היכולת האובייקטיבית להשיג משהו, כן? וזה ביטוי מאוד מאוד עקרוני לשיחה שלנו היום. אז איך אנחנו מכניסים את שולם פנימה? אז המתח ביחס למשיחיות נמצא עמוק בדיאלקטיקה של שולם. שולם, כאן אתם יכולים לראות, אומר שבא במידה שהתנועה בעלת המתח המשיחי העצום, אנחנו מדברים על צפת, כן, כבשה את מרכזי הגולה, זה אנחנו שמים רגע בצד, באותה מידה שהיא יוצאת כבעלת מתח משיחי עצום, היא יוצרת את הכנת הלבבות לפורקן של אותה מתיחות שלא איחר לבוא, שזה כמובן השבתאות, זאת אומרת, הטענה העקרונית של שולמי לגבי סתירה דיאלקטית עמוקה שנמצאת בלב הרעיון המשיחי, כן? יש פער עקרוני שמשיחיות תמיד תביא לידי ביטוי בין התקווה לבין ההתממשות שלה, ובהקשר שלנו, של קבלת הארי והשבתאות, אז הקשר הגורדי הזה ששולם מייצר בין קבלת הארי לשבתאות הוא קשר בין מתח, יצירת המתח, כן? לבין ההתממשות האמיתית של המתח, ומכאן אנחנו מבינים גם שההתממשות האמיתית היא הפרק המדיני, המבחן ההיסטורי הגדול, כמו ששולם קורא לו במקום מסוים, שעת מבחן מדינית, מקבילה אגב לגמרי כמובן לרגע של הציונות, כן? אז יש לנו מתח ויש התממשות שלו בעולם, זה המעשה האמיתי, שכמובן זרע הפורענות כבר מצוי בתוכה.
כן, אז הדבר הראשון שאני רוצה לעשות פה זה לפרק את הגשר הגורדי הזה, ואני רוצה לעשות את זה לא מבחינה היסטורית, כן, שי, יש מומחה אמיתי לשבתאות בקרבנו, כן, ואני בוודאי שלא כזה, אני לא אגיד היום מילה על השבתאות, אני גם לא אגיד מילה על כיבוש מרכזי הגולה, אידל כבר לימד אותנו לפני הרבה מאוד שנים כמה התיאור הזה בעייתי, ואורי הזכיר מחקר שלי, שגם הוא אני חושב בסופו של דבר מערער מאוד על התמונה הזאת. אני מתעניין כאן באופן שבו הקריאה של השבתאות, הקריאה של שולם של השבתאות, כהתממשות של המשיחיות, מקשה על שולם וגם עלינו להעריך נכון את המעשיות, כן, את הממשיות של פרויקט התיקון הצפתי, מנקודת מבט של פרויקט פוליטי, כן, של הפעילות וההבנה העצמית של אותם מבקשי תיקון שנתרבו כל כך בצפת. ובין השורות אפשר להגיד גם שזה קורה לבחינה מחדש של מושג המשיחיות, כן, בתור תרגום של מזיאניזמוס, מושג שכמובן אין לו שום מקום בפנימי בתוך האוצר המילים היהודי הפרמודרני, יש משיח, יש גאולה, אבל לא משיחיות, ויש פה מבחר של מושגים, מושגי יסוד שלנו כמו רוחניות ודת, שבתוכם הסיפור הזה מתמפה, ואותו צריך אולי קצת לפרק. אז קריאה מחדש של צפת, לא בנתק מהשבתאות, או לא בנתק מהשאלות ששולם שואל על השבתאות, אלא בסוג אחר של יחסים. אז בואו נסתכל רגע על האופן שבו שולם עובד עם המושגים האלה, כן? וקודם כל צריך להגיד בשביל שולם, החשיבות של קבלת הארי היא בגלל שהיא הפכה לגורם היסטורי וחברתי בתולדות עם ישראל. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים עליה רק בתור רעיונות מעניינים, או אני לא, משהו כזה, או איזו תופעה אזוטרית וקטנה. זה חשוב כי יש פה גורם היסטורי חברתי בתולדות עם ישראל, זאת אומרת, השדה הוא השדה של ההיסטוריה הפוליטית היהודית. והתיאור הוא תיאור של יציאה לרשות הרבים, כן? זאת אומרת, למרחב הציבורי, אם תרצו, והוא מאופיין כל הזמן בפעילות ציבורית, זאת אומרת, תנועת רפורמה, תיקון חייה של כנסת ישראל בחיצוניותה ובפנימיותה, מה היחס בין שני אלה, זאת שאלה מעניינת, כן, בערי הגליל, תיקונה של גלות זו לשם הכנת הגאולה. זאת אומרת, יש לנו פה קהילה מתקנת, כן? קהילה שפועלת ועושה. בעלי הקבלה נחלצו בכל כוחם להתקין דור שכולו זכאי, על פי כמובן המחשבה המוכרת שזה תנאי להופעת המשיח, אבל זאת עבודה של התקנת דור, כן? ובמאמר מוסגר, בספר הזה, בספר שלו על השבתאות, בניגוד למייג'ור טרנדס, ששם להלכה אין שום מקום, לקארו אין שום מקום חוץ מזה הערת שוליים, כאן גם ההלכה מוכנסת פנימה בתיאור הזה של שולם, שזה דבר מאוד מעניין, אבל כמובן רק בתנאי שהמשיחיות הקבלית מזינה אותה, שהיא ביטוי של משיחיות קבלית, כי הכוח החי פה הוא כמובן רק הכוח הקבלי, ואפשר להגיד הרבה על שאלת הסמכות הרבנית, אחת מההפרדות שירשנו משולם, ושבאמת הדור שלנו כבר מפרק אותה בצורה מאוד מאוד חזקה, זה אולי התפתחות בעיניי החשובה ביותר, כן, ושאורי הוא נציג מרכזי של הזרם הזה, של פירוק ההבחנה הזאת בצפת, ואני אגיע לזה עוד בקרוב ממש. אז בתיאור הזה, כן, של קבלת הארי, ועכשיו אנחנו עוברים מצפת לקבלת הארי, אנחנו מתחילים גם לראות את המתח, כן, כי מבחינת שולם בלב החשיבות ההיסטורית של רעיונות קבלת הארי, מה נמצא יחד עם סוד הגלות כעיקרון של ההוויה כולה וכן הלאה, ושל האל עצמו, נמצא רעיון כי במעשיו היהודי מרפא את שבר העולם, כן, במעשיו. על פניו שולם הוא המדגיש הגדול של המעשה, כן? אנחנו מכירים את זה מהתמונה האבולוציונית, שהוא רואה בה את החידוש הגדול, בניגוד רק לתמונה הקטסטרופלית הרבולוציונית, יש פה תמונה אבולוציונית, כן? שהוא, שולם שומע את הגל ברקע, ולא בטוח שכדאי לאמץ את התיאור ההגליאני, אבל בבסיס, כן? הרעיון שהמעשים תוצאה הגיונית והכרחית של תהליך הבירורים והתיקונים, אלה מעשים, כן? עבודת ישראל בתיקון, עבודה משיחית היא, כן? אז ההדגשה החזקה הזאת של המעשה, כן? ולא סתם של המעשה, יש פה, כן? ופה אני רוצה לענות את השאלה, על רקע ההדגשה כל כך חזקה הזאת של הכוח לפעול, בפרט של כוחם של יחידי הסגולה לפעול, כן, כל כך הרבה תלוי בצדיקים וחסידים יהודים לכוון נכונות ועמוקות על פי הסוד,
על רקע זה אני רוצה לשאול, איך אנחנו צריכים להבין את דברי שולם, רק כמה עמודים קודם, כשהוא מתאר את, את רחו כמי שרואה את עצמו כבעל יהוד משיחי, וגם את הארי כמובן, ואומר, ותוהה, כן? איך רחו לא נקף אצבע להסיק מכל זה מסקנה לפעילות כלשהי, כן? איך אנחנו צריכים להבין את זה? זאת אומרת, כל עבודת הבירור, התיקון, המעשה, תיקון השבר, הם לא פעילות משיחית? הם לא פעילות כלשהי? הם בכלל לא פעילות, כן? הסתירה הזאת נראית לי עקרונית מאוד מאוד, והיא בעצם מארגנת את, מה שאני אומר כאן. אפשר היה לעצור פה באיזשהו מובן, כן? אבל אני רוצה להגיד משהו על המפתח, לפתרון הסתירה הזאת, ואני חושב שהפתרון, כן, וחלקכם יודעים את, את ההסתייגויות שיש לי מהמקום שהמיתוס תופס בדיסציפלינה שלנו בהקשרים אחרים, אבל גם פה המפתח להבין את הסתירה הזאת הוא הפריזמה של המיתוס והסמל ששולם מאמץ. כן? מבחינת שולם, העוצמה הדיאלקטית של הקבלה כבעלת תפקיד היסטורי, כן? מה שמקנה לה את התפקיד הזה ביחס לשבתאות ועד בכלל, מה שנקרא, קשורה לציור הסמלים הזה, כן? לאופן שבו בהתבוננותם בעמקי נפשם ממעלים ציורים סמליים גם למציאות ההיסטורית והריאלית שמסביבם מפיחים בהם חיוניות, כן? כמובן שזה משתלב בתמונה רחבה יותר של הבנת הקבלה אצל שולם. כן, והנה הציטוט שהוא כותר את ההרצאה, והוא קשור בפונקציה האידיאולוגית שהוא נותן לעבודה הסמלית הזאת, כן, לעבודה המיתופואטית, אולי היינו קוראים לזה היום בלשון ליבס ותלמידיו, כן, העבודה הזאת, החידוש שבצפת היא ההפיכה שלה מדבר פנימי למקובלים שאין להם פונקציה אידיאולוגית בפני עצמם, לרגע של פונקציה אידיאולוגית, זאת אומרת לכוח דחף כביר שמזין את ההמון, עוד דבר שלא לגמרי ברור למה מתכוונים בהמון כשמדברים על, התרבות היהודית של המאה ה-16, דת ההמון, כן? שנראה לפעמים שהיא מועתקת מאירופה, אבל כך או כך, כן, הרגע הזה הוא רגע שהסמלים העמוקים האלה עושים עבודה של טיפוח התקווה המשיחית, הפיכה לפונקציה אידיאולוגית עקרונית, כן, וכאן השלב הבא הוא הקריטי ביותר, כי לא סתם שזאת הפונקציה האידיאולוגית, אלא היא כרוכה בהעתקה, כן, של הגלות והגאולה מתחום הניסיון ההיסטורי, מתחום הקונקרטי הממשי, כן, הוויינט והארץ, כן? אל תחום אחר, כן? מרחב אחר, רחוק, רוחני, מטאפיזי, נכון? נסתר, שהמוחשי והאקטואלי הם רק ביטוי שלו. ההתמרה לעולם הסמלים, ההרחקה, הייתי אומר, לעולם הסמלים, היא בלב העניין. וכאן אני כבר אגיד שורה תחתונה ראשונה שצריכה להיות כמעט טריוויאלית, אבל זה ברור שכל המחשבה הזאת מאורגנת סביב דבר אחר, היא שלבני צפת ההרחקה הזאת זרה לגמרי, כן? זרה לגמרי. הם לא מבינים אותה ככזאת. ואני אגיד את זה עוד רגע יותר. אז בעצם ככה אני מבין את ההסבר להאשמה של רחו שהוא לא נקף אצבע לפעילות כלשהי, כן? כי הדבר שהוא עושה הוא ההפך מפעילות. כן? הוא המעבר מתחום הפעילות הפוליטית אל תחום הסמלים והנסתר והרוחני וכן הלאה, ואנחנו רואים את זה גם בכתיבה על המשיחיות בצפת היום, אצל חלק מהדוברים, כן? וברור שברקע אנחנו צריכים להבין את הפער שבין הרצון להשיג והנכונות לקורבן לבין חוסר היכולת האובייקטיבית להשיג משהו. שולם כשהוא מדבר דרך מושגי המיתוס, בעצם נאמן לגמרי לעמדה הזאת. אגב, אני לא יודע אם אנחנו נאמנים או לא נאמנים אליה, כולנו בתוך המסגרת המחולנת והמודרנית, אבל זה אני שם רגע בצד, כן? אבל שולם רוצה להקנות חשיבות ומשמעות למשיחיות של צפת הלוריאנית, אבל הוא עדיין מזדהה עם העמדה שיש פה חוסר יכולת אובייקטיבית להשיג משהו באמצעות הסוג הזה של הפעולות, ולכן אני חושב שהוא נזקק למיתוס, כן? אבל על זה אפשר לדבר. אבל שולם גם מכיר בפער שבין ההמשגה הזאת שלו לתודעה עצמית של הארי, כן? וזה עוד, אני חושב, פסקת מפתח, כן? הארי
רואה את העולם בתור מציאות בעולם, באורות העליונים, זאת מציאות במובן הפשוט ביותר, כן? בדיוק כמו שאנחנו סבורים שקוורקים וקוונטים ואני לא יודע עוד כל מיני מילים מוזרות כאלה, הם פשוט מציאות גם אם היא לא נראית, גם אם בתחום הנסתר. אבל צריך את שולם כדי להסביר אותו, כדי להסביר שבעצם הוא יצר מיתוס חדש של היהדות, כן? עכשיו, הארי, כן, כמו שאמרתי, רואה את זה בתור מציאות פשוטה, וגם המחקר בדורות הבאים עם צוריה כזאת, כן? ידועה מאוד התבטאותו של ליבס, אבל רחל ליאור ניסחה את זה לא פחות חשוב, אצל רחל זה הרציפות של המציאות החזיונית בקבלת הארי, ואצל ליבס, כן, הכל מיתוס, כן, שאני לא תמיד ברור לי מה זה אומר, אבל אין סמל, ובעיקר כל המציאות היא מכונה אחת מרובת פרטים, שאין הבדל עקרוני בין שכבותיה, כן? אז אני חושב שכשאנחנו קוראים את שולם ככה, ברור לנו ששולם הצעיר מופיע כאן בצורה מפורשת, שוב, לטוב ולמוטב, כן, הגלות חייבת להיות עבורנו. מיתוס שולם המבוגר הוא אמנם אמביוולנטי ומורכב, וזה שולם כבר של אחרי קום המדינה ואחרי המלחמה, זה לא שולם של שנות ה-20 וה-30, אבל ועדיין. הגלות חייבת להיות עבורנו מיתוס. אני לא בטוח כמה זמן נשאר לי צבי, אז זה יהיה טוב אם תגיד לי, וכמה אני כבר חורג. עוד 5 דקות, משהו כזה, אפשר? נפלא, 5 דקות זה בדיוק מה שאני צריך, אני מקווה. כדי שלא יגזול זמן משי, כדי שלא נעבור, שלא נפספס את השלב הדיאלקטי הבא. אוקיי, אז הטענה היסודית שלי קודם כל, ופה עוד רגע אני עובר למחשבה, מה אפשר, איך אפשר להסתכל אחרת על המעשה הצפתי הזה, כן? אז הייתי אומר שבשביל בני צפת, בשביל רחל, בשביל הארי, סולמות יעקב, כן? הביטוי המפורסם של מיכאל הד, כן? מה שמקשר בין שמיים לארץ, עדיין לא קרסו. הפער הבלתי ניתן לגישור בין אל העולם לא קרס, אלא אדרבה, ערבוב העולמות מסימני ההיכר של צפת, כן? זה למדנו מיוסי כמובן בספר הנפלא שלו, ולאחרונה נורית ענבר בדוקטורט של הספר החזיונות, גם שרה והדגישה, בשביל הצפתים הדבר הכי חשוב, זה בדיוק הקישור בין העולמות האלה, ההפך מן ההפרדה. כן, התודעה הצפתית מבקשת לייצר את הרציפות הזאת. אז לאן אנחנו צריכים לקחת את המחשבה המדינית על הפרויקט הצפתי? זאת אומרת, על המשמעות הפוליטית, הממשית, האקטואלית, איך שתרצו, בעיני הצפתים, כן? אני עכשיו לא מדבר על עצמי. זאת אומרת, במסגרת של מחשבה מודרנית או של היסטוריה, של תיאוריה פוליטית, איך אנחנו צריכים להבין מה קורה בצפת, כן, כשהשאלות שמנחות אותנו בהקשר הזה, הם השאלה, כן, מה מבקשים לתקן, כן, זה שאלות שמעסיקות אותן כששואלים שאלה פוליטית, כן, מה מבקשים לתקן, איך אפשר לעשות את זה, מי פועל, מי יכול לפעול, מה הם נמעני הפעולה או מושאי הפעולה, המסגרות שלה, האופק שלה, כן, זה סט אחר של שאלות מהשאלה, מהראייה של צפת, כי זה מיתוס שמכין התרחשות אמיתית, כי אני חושב שמה שקורה בצפת הוא מאוד אמיתי, אז איך אפשר לעשות את זה, ופה, כמו שאמרתי, זה דברים שאורי ואני עובדים עליהם ביחד, קודם כל ולפני הכל יתגבר על ההפרדה, כן, בין פרויקטים אחרים מכוננים של צפת, שאותם קל לנו יותר לקבל, או לפחות אנחנו יותר פתוחים לאפשרות לקבל אותם כפרויקטים חברתיים או מדיניים או פוליטיים במובן יותר ישיר, ובין קבלת הארי, כן, הרציפות העמוקה שמתקיימת בין פרויקט המכונן של צפת הוא פרויקט הסמיכה, או הפרויקטים ההלכתיים של קארו, והשיח החסידות, ומגוון רחב של תופעות שקשורות בצפת, ובין מה שאנחנו רואים למשל בקבלת הארי, כן? אגב, גם כמובן המשיחיות של תחילת המאה ה-16. קודם כל הרציפות הזאת שהיא מאוד מאוד עקרונית. אגב, אם שולם רואה את כל הדבר הזה כהפך הרמב״ם המפוקח ודרכו למשיחיות, הרמב״ם נוכח מאוד בהמשגות של התיקון הצפתי בראשיתו, ואני חושב שיש הרבה רציפות גם כאן. אז הדבר העיקרי הוא להבין שבשיח של התיקון הצפתי,
הבעיות החברתיות, הבעיות המקומיות, הלוקליות, אלה שצריך לפתור ברמה המקומית, הקהילתית, הלאומית וההווייתית, נמצאות ברצף גם באופן שבו מדברים, כן? אנחנו רואים את זה מאוד חזק בשיח על השמיכה, ואגב גם במנעד הרחב של הבנות שונות של המחקר לגביו. העובדה שאפשר לפרש אותו גם כמשיחיות טהורה, אבל גם כניסיון לתת פתרון לבעיית האנוסים או לתיקון אבונות היחיד, היא מאוד מאוד משמעותית, ורואים את זה בכל מיני מקומות, ואני לא אכנס כאן לדוגמאות, אני רק מסרטט פה כיוונים מאוד מאוד עקרוניים, כן? אז אני רוצה להגיד קודם כל ששתי ההפרדות האלה לא נכונות, קודם כל בין קבלה לבין תופעות אחרות, ושנית בין צורות שונות של תיקון, תיקון של בני אדם ותיקון של ההוויה נמצאים פה ברצף, או תיקון של החברה. ולכן נפתח לנו פה פתח לדבר על הבנייה של קהילה של תיקון בצפת, קהילה לא במובן שהיא אחדותית, יש בה רפרטואר שלם של אפשרויות ומחשבות של איך אפשר לעשות את התיקון הזה, כן? אבל המחויבות הזאת היא מאוד עקרונית לקהילה הזאת, ואפשר לדבר הרבה על הסיבות, ברמת הקהילה, אבל גם ברמת היחיד, כן? ברמת ההתנהגות של היחיד, ורוני כבר הצביע, אבל גם למדנו ממנו, וגם למדנו מהרבה אחרים, על האופן שבו צריך לקשור את העניין הזה ביחיד, בתופעות רחבות יותר של המחשבה הפוליטית המתהווה של אירופה, כן? אני אזכיר פה רק טכנולוגיות של העצמי, זאת אומרת, הראייה גם ברפורמציה וגם בקונטר-רפורמציה, ושהיא בסיס לפוליטיקה המודרנית של המיקוד ביחיד, כן? אז באיזה מובן אפשר לדבר על כל זה שזה לא מעשה פוליטי או שזאת נסיגה מן הפוליטי? ברור שקבלת הארי היא חלק מהרצף הזה ונמצאת בתוכו, היא לא נפרדת ממנו, היא לא נסיגה למקום אחר, בטח שלא. כשאזכרי לדוגמה מתאר את פעולת היחיד, פעולת הארי לתיקון הרבים, להשיב אותם באמצעות הטכניקות של תיקוני האבונות וכן הלאה, זאת פעולה שהאופק שלה הוא אופק עקרוני בשבילנו, כן? ואפשר להגיד על זה כל מיני דברים, אני רוצה להגיע לקראת סיכום, ופה אני רוצה להכניס עיקרון אחרון שמייצר את ההקשר הספציפי של מעשיות קבלת הארי כקצת אחר מאחרים, זאת אומרת בתוך הרפרטואר הזה, וזה ההבנה של כשאנחנו לא מקבלים את ההפרדה בין חברתי או ממשי לרוחני, אז קבלת הארי מתגלה כניסיון לפתור באופן מדעי, כן? את בעיית הגלות. למה אני מתכוון בזה? שוב, אורי ורוני ואני ואחרים, כולנו הצבענו על כמה מהשיח המדעי של התקופה ושל ימי הביניים נמצא בתוך קבלת הארי, על הטכניות העמוקה שלה, כן? על העובדה שחצי מקבלת הארי, כן, במובן של עץ חיים, כן, פרי העיון הוא המעשה, מוקדש לתיאורים טכניים ביותר של האופן שבו אפשר לתחזק, אבל גם לתקן את האלוהות. השיח הטכני הזה, אני לא רואה שום סיבה להרחיק אותו משלל הפתרונות לתקן את העולם, כן? אם תחשבו גם על דילמות של הבנת הפוליטיקה בימינו, אז השיח הבירוקרטי, שיח המומחים, הוא אחד מהפתרונות המרכזיים. אם הוא טוב או לא טוב, מה אתם חושבים עליו, זה כבר סיפור אחר. אבל הרגעים הראשונים שלו הם בדיוק הרגעים ההיסטוריים האלה. אוקיי. אז אני חושב שלאור הדברים האלה אנחנו ראוי ש... טוב, בעצם אני חושב שאפשר לעצור פה, זאת אומרת, יש לי עוד הרבה אפשרויות להרחיב את הדיבור על הדבר הזה, אבל העיקרון הזה של לאמץ פרספקטיבה חדשה לשאלה של ההופעה הצפתית בתור דגם, דגם לצורה של מחשבה יהודית על פוליטיקה, כן? על תיקון כפוליטיקה, במובנים הרחבים של הדבר הזה, היא מאוד חשובה ויכולה לחשוף הרבה מאוד כיוונים חדשים בחקר הקבלה, ומעבר לה, שזה אני חושב הכותרת שלנו, בלי לאבד את הדרישה של שולם לשאלות דחופות של הדור. תודה רבה. תודה אורי, סליחה, אסף, על באמת הרצאה מעוררת הרבה מחשבות וכיוונים חדשים לחשיבה, שתוך שנחשוב על זה הרבה בהמשך. בקשר לשאלה של גילו של שלום בתמונה המפורסמת בסוכה, שהוא לומד זוהר בסוכה, זה תמונה מתפרש פה, זאת אומרת שהוא היה בן 27, נראה בתמונה קצת כמו בילד בר מצווה, אבל היה בן 27. הדובר האחרון של
המושב הזה הוא שי אליסון גרברג, שהוא דוקטורנט באוניברסיטת ג'ונס הופקינס בבולטימור, ושי ירצה לנו על כל הגלוי לעין, הזיקו מועט, ואינו צריך שמירה, פולמוס חיון. בבקשה, שי. תודה רבה צבי, ותודה רבה על ההזדמנות לדבר, כנס המאוד מעניין הזה. השאלה מדוע המחלוקת שפרצה ב-1713 סביב הדפסת ספרו של נחמיה חיון, עוז לאלוהים, הפכה לפולמוס פומבי וחוצה קהילות, בעוד שעל פי רוב נוכחות שבתאית עברה בשתיקה, זכתה לתשובות שונות. יש את הלוזות במעמדו המרגינלי לכתחילה של חיון, אחרים בחשש מפני הפצתם של כתבים שבתאיים בדפוס, או במאמץ לאחד את הרבנות ולחזק את מעמדה ההולך ונחלש. לכל אחד מן הגורמים האלה יש תוקף מסוים, אך הם גם מעוררים הרבה בעיות שעליהם אני לא ארחיב את הדיבור. אני רוצה להתמקד בשאלת הדפוס, שגם לדעתי שיחק תפקיד חשוב בפולמוס, אבל לא מן הסיבות שנהוג למנות בדרך כלל בהקשר זה. הדפסתו של עוז לאלוהים לא הפכה את הספר לפופולרי, וגם לא תרמה להפצה של קבלה שבתאית. למעשה, ספק אם מי מתנגדים לחיון זיהה סכנה כזאת בספריו שבדפוס. בשונה מכל חיבור שבתאי אחר, מי שבעיקר הפיץ את עוז לאלוהים הם לא נאמניו של חיון או שבתאים באופן כללי, אלא דווקא מי שנמנו על אויביהם, וזה משני טעמים. ראשית, לכתחילה הודפסו מעט עותקים. אני לא יכול לנקוב במספר, אבל זה משהו שחיון מעיד עליו, ובזמן אמת אכן קשה מאוד ויקר מאוד להשיג את הספר. שנית, ברגע שנפל חשד על הספר, חיון מנע גישה לאותם העותקים שהיו ברשותו, ולמעט כמה מקרים חריגים, הוא לא מכר, לא הלווה ולא הניח להעתיק את ספרו. לכן במידה רבה, ההצלחה וגם הקושי של מתנגדיו לגייס התנגדות רחבה לחיון ולבית הדין הספרדי באמסטרדם שבחן את עוז לאלוהים ולא מצא בו כל פסול, הייתה תלויה ביכולת שלהם להשיג את הספר ולהפיץ אותו הלאה. התערבות במה שבעיני רבים נחשב לעניין פנים קהילתי לא היה עניין של מה בכך, והיא עוררה אי נחת בקרב רבנים שלהם פנו ראשי המתנגדים לחיון. המעמד של יעקב פופרס, רבה של קובלנס, לגייס את קהילת פרנקפורט, לצידו של חכם צבי למשל, נתקל בביקורת שראתה בחרם שפרסם על דעת עצמו רבו של קהל האשכנזים באמסטרדם כנגד חיון, דריכת רגל גסה בסמכותו של עמיתו הספרדי, החכם שלמה העליון. גם הרבנים של רג'יו, ניצה וקאזה למונפרטו סירבו בתחילה להיכנע לדרישתו של יהודה בריאל, רב ההשפעה של מנטובה, ומראשי המתנגדים לחיון להתייצב כאחד נגד החלטת בית דינו של העליון. נראה כי הלחץ שהפעילו ראשי מחנה המתנגדים, משה חגיס, חכם צבי ובריאל, על בית הדין הספרדי לחזור בו מהחלטתו, נבע, לפחות בשלבים המוקדמים יותר של הפולמוס, דווקא מהכרה באוטונומיה שלו, ולא מתוך ניסיון לבטל או לעקוף אותו לכתחילה, כפי שטענה קרליבך. על כל פנים, בשל המבוכה והביקורת שהתערבות כזאת עוררה בקהילות רבות, המתנגדים לחיון נדרשו להצדיק אותה. בגילוי הדעת הארוך נגד חיון, שכתב בדצמבר 1713 רבי יעקב דניאל אולמו, תלמידו של יצחק לומפרונטי בישיבת פרארה, מופיעים הדברים הבאים. וכן ראיתי בספר שער אפרים, בתשובות סימנים סמך ד' וסמך ה', שאם יתרו בו, כן, בתלמיד חכם, שלא ידרוש ברבים כזה הדרוש, אם יחזור לסורו, יהיה בנידוי, והרבה מאלה והדומים לזה. וכבר כתב הרמב״ם בהלכות תשובה, שהמבאר דברים בספר, הרי כאילו דורש לאלפים מבני אדם. אם כן, האיש הזה, חיון, העומד במרדו והולך בחשיכה שכתב הדברים על ספרו בדיו וגם פירש בדפוס שלו כהלכה ולא חזר כי ראוי הוא ליסור בשוטים ובהקרבים. שוט שער אפרים שעליו מסתמך יעקב אולמו הוא ספרו של רבי אפרים בן יעקב הכהן מבילנה, סבו של החכם צבי, הוא מי שהיה רבה של בודה. סימן סמך ד' עוסק בניסיון להטיל חרם על תלמיד חכם עלום שם,
אשר הוא אשם כי בשבת הגדול נשא דרשות של דופי בתוך קהל גדול וגילה פנים בתורה שלא כהלכה. זה כינוי ידוע לפירושים שבתאיים, והרושם הזה אכן מתחזק מפרטים נוספים שמופיעים בשו"ת. לפיכך, אפרים הכהן שאליו פנה אחד המקצרגים, התבקש להכריע אם יש להטיל חרם. זהותו של החכם האנונימי מתגלה בתשובה ס"ה, המאוחרת מבין השתיים, כלא אחר מאשר יוסף אלמוסנינו, רבה של בלגרד, שאכן ידוע כי נמנע למאמינים בשבתי צבי. אלמוסנינו עצמו מתייחס להאשמות שעלו נגדו בשו"ת עדות ביוסף, ותלו אותם במאבקי כוח בתוך הקהילה וניסיון להשתלט על כיסו על ידי עלילות שווא ופגיעה במוניטין שלו. כך או אחרת, הניסיון להחרים את אלמוסנינו לא צלח, לא מן הנמנע הודות לפסיקתו המאופקת של אפרים הכהן. אלמוסנינו המשיך לשמש כרבה של בלגרד עד לחורבנה של הקהילה בידי האוסטרים בשנת 1688 ומותו בשבי זמן קצר לאחר מכן. דרך אגב, יחד עם אלמוסנינו ויתר יהודי בלגרד נפל בשבי גם נחמיה חיון. תשובתו של אפרים הכהן היא דוגמה לקו שבו רבנים נקטו לרוב כלפי נוכחות שבתאית בקהילותיהם, ובמקרים יוצאי דופן כמו זה שהתגלגל לפתחו של בעל השער אפרים בקהילות אחרות. למרות שהביא מורת רוח מדרשתו של אלמוסנינו ודחה את פירושיו, כדי להימנע ממחלוקת ולא לפגוע בכבוד הקהילה והרבנות, אפרים הכהן התייחס להטלת חרם על תלמיד חכם שחטא כמוצא אחרון. במקרים של איום בלתי משתמע לשתי פנים ומתמשך לשלמותו המוסרית של הציבור, ורק אחרי שבית הדין נתרע בעבריין בסתר כדי לא לפגוע בשמו הטוב, אך זה שב לסורו. מכיוון שהמקרה של אלמוסנינו לא היה מובהק דיו, ובגלל שהוא לא הועמד על תאותו כראו לתלמיד חכם, אפרים הכהן פסק כי במקרה הנדון אין להטיל חרם. לא זו אף זו, מי שהאשימו את אלמוסנינו במינות נדרשו להקהות את העוקץ של דרשתו ולזכותו מחמת הספק, או כפי שכותב הכהן, ואפשר שהדורש ההוא, כן, אלמוסנינו, רוצה לדרוש את כל האתין בתורה, כן? כלומר אפשר שהוא בסך הכל רוצה למצות את האפשרויות הגלומות בתורה. על פניו, אם זה התקדים שעליו הסתמכו חכמי פרר נגד חיון, הרי שלזה האחרון לא הייתה סיבה לדאגה. כשהקהילה הספרדית באמסטרדם ניצבת לימינו, אפשר שחיון היה בעמדה נוחה יותר מזו שבה אלמוסנינו מצא את עצמו כמה עשורים קודם לכן בתוך קהילתו שלו. ועם זאת, בידיו של יעקב אולמו, הגישה המרוסנת של אפרים הכהן זכתה לפרשנות שונה בתכלית, הודות לעיקרון שהוא מייחס לרמב״ם, המבאר דברים בספר, הווי כאילו דורש לאלפים. כיוון שחיון פרסם את דבריו בספר, הרי הוא בגדר דורש ברבים, המעמיד את הציבור בסכנה מתמדת, ולכן ראוי לשלול ממנו את הפריבילגיה השמורה לתלמיד חכם שחטא. יתרה מזאת, מכיוון שעוז לאלוהים, אם לא בפועל כפי שהסברתי, אז לפחות באופן תיאורטי, נגיש לכל מי שידו משגת, הרי שהסמכות הבלעדית לדון את המחבר ואת ספרו מופקעת מידי קהילה ספציפית. אוטוריטה מסוג זה, גורס אולמו, אינה רלוונטית במציאות שבה דרשות של דופי יכולות לחצות את גבולות המקום והזמן בעזרת מרכבת הדור או באמתחתו של מוכר הספרים. בדומה לכך, משה חגיס טען כי הספר המקולל הזה לא נעשה בשביל קהילת הלועזים לבד באמסטרדם, ולא מפני שהתואב חיון הלך לבית הכנסת שלהם, נעשה לא הוא ולא ספרו בני חורין עד שלא יוכל שום חכם לטפל בעסקיו. כלומר, שניהם, אולמו וחגיס, אתגרו את סמכות הקהילה הספרדית של אמסטרדם על סמך הופעתו של עוז לאלוהים בדפוס. כדי לעמוד על ההשפעה שהייתה לפולמוס, על יחסם של רבני קהילות לנוכחות שבתאית בקהילותיהם, בואו ונבחן את קהילת אנקונה. במכתבו מדצמבר 1713, כן, פחות או יותר אותו הזמן שבו יעקב אולמו פרסם את גילוי הדעת שלו, הרבה של אנקונה, שמשון מורפורגו, קבל בפני חגיז על השימוש שעשו המאמינים השבתאים בדיסימולציה, כלומר בהסתרה, בעמדת פנים. וכך הוא כותב, ידענו גם אנו ידענו כי רבו כמו רבו הבונים במה לעצמם ובחדרי משיכתם עובדים עבודה שהיא זרה לנו ומוסיפים וגורעים ודורשים דרשות של דופי אשר בדו מליבם
ואנחנו לא נדע מה נעשה אם פיהם וליבם של אלה אינם שווים. ליבהו לפומהו לא גלי, ותוכם אינם כברם, נוטים ברבים אחרי רבים, ועונים אמן אחר ברכותיהם, ובינם לבינם הופכים ללענה משפט, ועושים מה שליבם חפץ. צפעונים צבועים שעושים מעשי זמרי, ומבקשים שכר כפנחס. למרות זאת, וחרב התייצבותו נגד חיון, דווקא בשל אותו תחום אפור שעליו הוא קובל, מרפורגו הסתייג מנקיטת צעדים נחרצים נגד הטועים אחרי המשיח המדומה. במקרים כאלה, מנהיגי קהילה בחרו בעצמם להעמיד פנים בחוסר ידיעה, כדי למנוע מחלוקות ולא לתת פומבי לדעות זרות. הם אף קראו למי שהחזיקו בדעות כאלה להחריש. כך עולה למשל מדבריו של רבי יוסף יאמטה, חמיו של מרפורגו ושותפו ברבנות, שקרא לעליון ולרבנים אחרים לשמור את דעותיהם בענייני אמונה לעצמם וליישר קו עם החרם של בריאל. וכך הוא כותב, ואם יהיה אפשר שאמצא ימצא מי שדעתו כדעת המחבר, זאת אומרת כדעתו של חיון, יחריש וידום וישים יד על פה ובלשון אלם לא ידון, שמחס וחלילה מרת יהיה באחרונה. בעקבות החרם שהוכרז על חיון באנקונה, עותקים של רזה די חודה, פירושו הקבלי של חיון על אשמה, שנתפס בבנציה ב-1711, ועד לפרוץ הפולמוס לא עשה כמעט שום רושם, נאספו זהיר פה זהיר שם ונקברו בשוחה עמוקה. לעדותו של מרפוגו, הוא הצליח לשכנע כמה מחברי קהילתו למסור לידיו גם כתבים של פתאים אחרים, ונתווכחתי עם הרבה פתאים שחלים ונכנסו דבריי באוזניהם, ואותם שהיו להם כתבי הרבי נתן מונחים בקופסה, בחדרי חדרים, עד לפנים מגדר נעלמים מן העין, והוציאום מבית גנזיהם ושרפום לעיניהם והשליחו את אפרה מחוץ למחנה. כך הוא כותב לחגיז. מהמצב של מרפורגו, למרות הצלחתם החלקית בלבד, מצביעים כי לאחר שספריו של חיון הוחרמו, היה קשה יותר להסכין לנוכחות של כתבים שפתאים אחרים בקהילה, ונראה שגם בקהילות אחרות לפולמוס היה אפקט דומה, גם אם בסופו של דבר מוגבל. כאמור, מרפורגו תמך בחרם, אך הוא התנגד נחרצות לכתבי הפולמוס שפורסמו נגד חיון, ודחפו אותו להגן על עמדותיו בסדרה של חיבורים משלו, כן, חלקם בדפוס, שבניגוד לעוז לאלוהים גם זכו לתפוצה רחבה למדי. לדידו של מרפורגו, במקום לקעקע את כפירותו, מלחמת הספרים בין חיון למתנגדיו מפיצה אותה ביתר סט. במיוחד מרפורגו ביקר את הנוהג לצטט בהרחבה את דברי חיון על מנת להתווכח איתם. למרות היתרון הפולמוסי שיש לשיטה זו, במכתבו לחגיז מרפורגו מאיר כי בשעה שטיעונים מתחרים מוצגים זה כנגד זה, אין ערובה לכך שהקורא ישתכנע דווקא מהטיעון הנכון ולא מזה הפסול. ואני מצטט אותו, וצר לי מאוד על אותם שבאו בדין עסק ביש דרך ויכוח ופלפול להקריט קוצי החיון מכרם השם צבאות בית ישראל ולהשיב על כל קוץ וקוץ בתילי תילים שענות וראיות, כי מי יודע למי יגיעו כתבים כאלה בדור יתום כזה, והואיל וכל מגמת פנינו לאטם החטאים מן הארץ ולבאר הגילולים אטומם, אין לפרסם האמונות הכוזבות כדי לנגדם ולהשיב עליהם. מרפורגו, שיחסו לקבלה התאפיין בחשדנות גלויה, הטיל ספק בשיקול הדעת של הקורא בעניינים שכאלה, ולא היה שותף לביטחון שהפגינו רבנים בעלי אוריינטציה קבלית, כמו דניאל אולמו, יוסף אירגס ואברהם סגרי, בכוחם לסתור את טיעוניו של חיון בצורה ניצחת. לפיכך הוא דחה מכל וכל את הגישה הפולמוסית לטובת אופני גינוי פורמליים יותר, שהתירו מידע בעייתי הרחק מעיני הציבור. כפי שניתן לראות מן הדוגמה של אנקונה, לדיסימולציה היו פנים רבות. היא אפשרה לגורמים בתוך הקהילה ללמוד ולהפיץ כתבים שפתיים, והעניקה לראשי הקהל, לעתים אותם הגורמים ממש, לגיטימציה להעלים מכך חיים ולשמור על חזות של קונפורמיות. הופעתו של עוז לאלוהים הפר הסטטוס כמו זה. מאיר בנייהו למשל טען כי הפולמוס גרם לחגיז לשנות את עמדתו ביחס להדפסה של ספרי קבלה מן הקצה לקצה, ממי שהיה מעורב בהדפסה שלהם, למי שבסופו של דבר חזר בו בשל הסכנה שבדבר, טענה שחוזרת רבות בהקשר לפולמוס.
עם זאת, ראוי לשים לב שאותו רציונל שהנחה את חגיז לדרוש שספרי הקבלה יודפסו בלי הגבלה, עד שהיו נמצאים ביד כל אדם מישראל, ואפילו ביד מי שאינו יודע לגוללן, שאם לא הוא, בנו, בן בנו, היו מתעוררים ללמוד וללמד, הוא גם שהנחה אותו להתנגד לניסיונות כמו זה של מור פורגו, להצניע ולקבור את הפולמוס. וכך הוא עונה לו, שעל ידי זה מקווים אנו בחסדיו יתברך, שאיר עינינו ונגע את לבבינו, שלא להתנהג על פי הסדר המוצנע, שחשבו רבים שהיה ראוי לפי דעתם שנתנהג בו, אלא להקרוא מן העולם, כן, כמובן את חיון, ולגלות קלונו בכתב העומד, כן, בדפוס, למען הדורות האחרונים, שלא ימצאו כל הדברים סתומים וחתומים ויחשבו דברים אמיתיים חלילה. אם בימים הראשונים של הפולמוס חגיז, בדומה למור פורגו, העדיף כדבריו להניח הדבר בשתיקה, אחרי שהוא בחן את עוז לאלוהים, הוא הכריע נגד, בטענה שבמקרה זה שתיקה כהודעה דמיה. כפי שניתן לראות מהמענה שלו לטיעוניו של מור פורגו, פולמוס פומבי, ובייחוד פולמוס שמתנהל באמצעות דפוס, נועד להבטיח שספריו של חיון לא ייכנסו אל הקאנון הקבלי. וכן אני עושה לדורות הבאים אחרינו שידעו שורשן ועיקרן של אלו כיצד נדהבו, כמספר הכפירה למי שאינו כופר. ובזה עד רבה יש תועלת וצורך לרבים, ואני יסדתי דבריי בדרך דרש וסיפור האמת ומשהו אמת, בעבור תהיה לי לעדה. יתרה מזאת, בהינקת צעדים מתאימים, דפוס הפך לחרב פיפיות, שחשף את הכפירה של חיון לעיני כל. בהתייחס לפירושו של חיון למשנת אין דורשים, בדברי המבוא לעוז לאלוהים, יוסף ארגס, רבה של ליבורנו, קבע, שכל יודע ספר, דין ידין שהנחש, חיון, הוא מגלה פנים בתורה שלו כהלכה, כי חסד גדול עשה לנו אלוקים שנתן בליבו להדפיס פירושו על המשנה הנעל, כי בזה כל מבין, אם תלמיד בראות פירושו הכוזב על המשנה הנעל, דנו מעצמם שבוודאי כן עשה גם כן בפירושו למאמרי הזוהר. אחרי שספריו יצאו בדפוס, חיון לא היה יכול לסגת אל האנונימיות שהעניק כתב היד, וגם לא להטיל את האשמה על זיוף או העתקה משובשת. דעותיו שלפנים היו קבורות בליבו, הפכו לספר פתוח הגלוי לעיני כל, ובהתגלותן חסמו את האפשרות של חמת הספק ועצימת העיניים. או כפי שכתב חגיז, ובחסדיו התברך, שימה את עיני התואב והכשילו שיגלה מסתורים שבליבו. באופן פרדוקסלי, בהדגישו את הסכנה שבדפוס, חגיז נטרל אותה. שכן לתפיסתו הספר המודפס הוא כבידוי פומבי, באופן שכל איש ישראל יהיו עיניהם פקוחות מכאן ולהבא על התואב חיון. וכך הוא כותב בחילופי הדברים שלו עם מור פורגו. המעד בעיני מעלתו, אותו גילוי שנתגלה לרבים, מי ייתן והיה כל כפירותיו שכתב היו מגולות לעיני ההמון, כי כל הגלוי לעין, כל הזיקו מועט ואינו צריך שמירה, כי שמור מעצמו. הוא מכריז ואומר, אל תיגעו כי מות תמותון. אמנם על שוד ושבר שבגבולם ותמון תוך מורשי לבבם, מוכרבים אנו לרוטפם עד חלותם באופן זה שהם מעצמם יגלו את ערבותם. הסכנה האמיתית לא תמונה איפה בגופי הנייר של הספר המודפס, אלא בחדרי הלב הנסתרים מן העין. לכן לא מספיק לחתוך את האיבר שנראה נגוע כדי להציל את הרבים מישראל, אם להשתמש באחת המטאפורות שלו, אלא להביט אל תוך הלב פנימה. חגיז דרש כנות, ועל ידי ליבוי הפולמוס הוא קיבל לגרור את המאמינים השבתאים לתוך הוויכוח, כדי שיגלו את פרצופם האמיתי, כפי שלטענתו אכן קרה לחכם שלמה העליון. בהתייצבותו לצד חיון, החכם הספרדי, אני מצטט, גילה מסתורין שבליבו. וכשמחנה הוא החל לתקוף את חגיז ואת חכם צבי, פיהם הכשילם. במילים אחרות, חגיז קיבע שכמו העליון, גם שבתאים אחרים יתעלמו מעצתו של יוסף ימתה להחריש ולדום. אך לידי נאמני ישראל עמד עוד אמצעי לחשוף צבועים כמו העליון. אפילו הדיסקרטים מבין המאמינים לא היו מונדות חסרות פתחים, אלא השתייכו לחוגים ולרשתות שהיו מעורבים בחיבור, לימוד והפצה של כתבים שבתאים, וגם בפעילות ריטואלית, ליטורגית ומאגית.
כל אלה בנו מוניטין ויצרו מסכת שמועות כמו אלה שליוו את חיון לכל מקום אשר פנה. דווקא אלה יכלו לגשר על התהום הפעורה בין מה שהלב חושב ומה שהפה מגלה. עד כמה שעדות שמיעה הייתה גורם משמעותי בתקשורת הקדם מודרנית, כך היא גם הייתה בעייתית בהקשר המשפטי, בייחוד במקרים שדנו בתלמיד חכם שיצאו עליו שמועות רעות. בראשית הפולמוס חגיס שמר קבורים בתוך ביתנו, כלשונו, את השמועות על מעשיו המכוערים של חיון בסקופיה, כי לא רוצה לתת בהם אמון. גם כשנשאל לדעתו על העליון, טרם מינויו לרבה של הקהילה הספרדית באמסטרדם, הוא הכריש על השמועות העיקשות בדבר אמרתו באמרה הגדולה בסלוניקי, כאילו לא ידע בדבר. בניגוד לנורמה הרווחת, לנטיית ליבו, להעלים עין ולשמור על סודיות במקרים מסוג זה, במהלך הפולמוס חגיז הגיע למסקנה כי סודיות יתר מובילה לתוצאות הרות אסון, ובלשונו שלו, שאותה עלמת עין היא גרמה לכל הצער הזה שנצטערנו. הוא הבין את כוחן של שמועות וביקש לרתום אותן למאבק בשבתאות. כשהוא מסתמך על דברי הבבלי, הוא קרא להגמיש את הנורמות המשפטיות. דאמר רב בקידושין דף פי א', מלכין על לא טובה השמועה. ובמה שכתוב בשלישי דמגילה, היימן דיסנו שמועני, שרי לביזוי, מי שיצא עליו שמועה רעה, מותר לבזותו. כן? וזה בניגוד למה שראינו בשער אפרים. מתנגדיו של חיון נאשימו אותו באחיזת עיניים, ובין היתר בהסתרת זהותו של מחבר הקונטרס רזה דמאמנותה, שבזמנו יוחס לשבתי צבי, אך בספרו של חיון מופיע תחת שם שונה, מאמנותה דקולה. חיון כמובן לא בחל באמצעי זהירות, אך במקרה זה נדמה ששינוי השם מיסוד האמונה לאמונת הכל או אמונה לכל, נבע מסיבה אחרת, רצונו להנחיל לכולם את הסוד השמור ביותר של המאמינים, בגרסתו הייחודית של חיון כמובן. חיון וחגיז ביקשו, כל אחד בדרכו, לבטל את המחיצה בין אמת פנימית שעליה יש לשמור מאחרים, ושלפיכך צריכה להישאר סודית, לבין החזות הפומבית. וכך שניהם פנו עורף למה שג'ון סניידר, במחקרו על שיח הדיסימולציה בראשית העת החדשה, כינה תרבות הסוד, culture of secrecy, כן, וג'ון מרטין הגדיר כ-the experience of a divided self, כן, בעוד שבמחקרים מוקדמים קשרו תופעה זו למלחמות הדת והמרה מאונס, סניידר ואחרים הרחיבו את היריעה לתחומים החורגים מגבולות הדת. מה שעולה ממחקרים אלה הוא שהעמדת פנים והסתרה היו מרכיב מהותי בתפיסה ובייצוג של העצמי הברוקי. בפרספקטיבה זו ניתן לראות בפולמוס סביבוס לאלוהים ציון דרך חשוב, שקשור אולי למפנה שהתרחש בהיסטוריה האירופית, הופעתו של מוסר מסוג חדש, מוסר הכנות, שהפך להגמוני בעידן הנאורות. כך, הפולמוס החל תהליך שהלך והתעצם בעשורים שלאחר מכן. ב-1725 פרצה השערוריה סביב חיבורו האנונימי ואבו היום אל עין של רבי יונתן אייפשיץ, שכתב יד נתפס ברשותו של שליח שבתאי בפרנקפורט. ב-1751 פרץ הפולמוס סביב כמעותיו של אייפשיץ, שכלל לא נועדו לקריאה. מונחים בקופסה בחדרי חדרים, בגדר נעלמים מן העין, במחצית המאה ה-18 היו אלה כתבי היד, כן, שנשאו את סכנת הכפירה בשל הסודיות והדיסקרטיות שלהם. בחרם הידוע שהוטל על השבתאים בברודי ב-1756, רק 3 ספרי קבלה הותרו ללימוד לפני גיל 40, וכפי שהוכרע שם, ובתנאי שיהיו בדפוס ולא בכתב. עד כאן. תודה רבה. תודה רבה, שי, גם על ההרצאה מרתקת ומאלפת. יש לנו עכשיו כרבע שעה לשאלות. יש שאלה אחת בצ'אט עבור אורי, מחברנו ברק הופמן. ברק שואל, כיצד ספר הגירושין, אשר כביכול כן מתאר מעשיות פרישות, מסתדר עם התפיסה של הרמ"ק משיעור קומה, שנראה שהוא מתנגד להתבודדות? אז הוא כותב על, תודה רק על השאלה, הוא באמת כותב על זה שם, אני לא הבאתי את כל הקטע הארוך, אבל הוא ממש מתייחס למנהג הגירושין, והוא אומר,
יש מנהג של התבודדות, אבל צריך, זה חלק מהרעיון, צריך לצמצם אותה. זאת אומרת, זה פרישות לעתים, בזמנים מסוימים, זאת אומרת, להגביל את זה בזמן, להזמין, להגביל את זה במקום, ולכן, ולכן זה, לכן קראתי איזה חסידות מרוקחת. כי הוא לוקח את המנהגים החסידיים, אבל מכפיף אותם לתוך המערכת לתוך המערכת הקבלית, ומאזן אותם מאוד. אומר, כל הזמן רק לעתים, ולחזור הביתה בסופו של דבר, לאישה ולילדים שמחכים שם, ולא לעשות פרישות מוחלטת, כמו שנהגו חסידים בזמנו. אוקיי. תודה רבה. יש עוד מישהו שרוצה לשאול, או מישהי? פשוט לפתוח מיקרופון ולשאול, או להרים יד, משהו. אז אני אשאל את שי, מה שדיברת בסוף ההרצאה על התיאוריות יותר מודרניות וההסתרה וכו', האם אתה רואה קשר בין הנושא שלך ובין התיאוריות של ליאו סטראוס ב-Persecution the Art of Writing, שלאחרונה יש יצא ספר עליו, ספר חדש עליו, הוא יותר קצת חוזר למודה, היה מאוד קשור גם לשלום כמובן. כן, אז לגבי הספר של המחקר של סניידר, אני חושב שמה שמעניין במחקר הזה זה שהוא מראה ש בעצם האדם הברוקי, כן, כלומר הוא אפילו לא מפוצל, כן, כלומר המסכה היא חלק ממה זה להיות אותנטי. ואני חושב שזה משהו שמאוד רלוונטי, כפי שניסיתי להסביר לנושא שלי, כן, לפולמוס של חגיז, כן, כלומר ההבנה הזאת פתאום ש אי אפשר להסתיר יותר, כן, כלומר, ואתה מסתיר לא רק כי זה עניין פוליטי, כן, כלומר זה לא רק עניין פוליטי, כן, זה לא רק עניין שאתה עכשיו צריך להסתיר כי אתה אנוס וכן, אלא זה משהו הרבה יותר מהותי, כן, בראשית העת החדשה. אז סטראוס הוא, כן, הוא בוודאי רלוונטי, אבל אני חושב שהמחקר של סניידר מעניין כי הוא הולך כלומר, הוא מעבר, כן? כלומר זה לא רק עניין של הסתרה, כן? מסיבות פוליטיות, כן? אלא זה, אלא ככה זה, כן? כלומר אתה מסתיר כי את הדברים החשובים באמת, בין אם זה, כן, אם זה דברים שקשורים לדג, בין אם זה, כן, התרבות הפוליטית החצרונית, אתה צריך להסתיר, כלומר אתה לא צריך לתת להם ביטוי. כן, אם זה סוד האמונה, כן, אתה צריך להסתיר אותו, כן? אני כן רואה פה איזשהו מפנה, ואני חושב ש זה מעניין לקשור את זה, כן, למפנה שמתרחש בחברה הכללית. אני חושב שיכול להיות שיש פה קשר, שוב, זה כמובן דורש עוד מחשבה. תודה רבה. עוד מישהו רוצה לשאול משהו? אז שאלה למעשה לאסף, שדיבר על הניסיון של שולם בעצם להמית, להדגיש את האופי הסמלי, הסימבולי של קבלת צוות, ובכך גם כן להביא לאיזושהי הזנחה או סוג של המתה בחשיבות הפוליטית והמעשית של קבלת צוות, ואני שואל שאלה הפוכה, איך הדגש לצורך העניין, אני צריך לחשוב מחדש על ההיבטים או על האפיונים הפוליטיים והמעשיים של קבלת צוות, ככאלה שחורגים מהניסיון המצומצם של שולם ואגנדה כקבלה במונחים סמליים, איך זה בעצם גורם לחשוב מחדש על האפיונים, על המערכת הסמלים שמזוהה בדרך כלל לקבלת צוות? זאת אומרת, האם זה גורם לנו לחשוב מחדש ובנגיע לאופי הסימבולי של קבלת צוות, או שלא בהכרח? תודה צבי, האמת שעל זה אני יכול לענות בקלות, ובעקבות יהודה ליבס שנמצא פה, ואמרתי גם אחרי ליאור, אני באמת לא חושב שקריאה סימבולית, שוב, מה זה קבלת שפת, בוא נדבר רגע רק על הארי, אבל אני חושב שהדברים סך הכל נכונים באופנים שונים גם לדמויות המרכזיות האחרות. אני חושב שהקריאה הסימבולית לא עוזרת לנו להבין, ואפילו מסתירה מעינינו דברים מאוד עקרוניים, גם בהקשר של קבלת הארי, ומה שהיא מבקשת לעשות, וגם בהקשרים נוספים. בבסיס,
שוב, הם לא תפסו את זה כסמלים, יש לנו לא מעט מחקר על, על תפיסת הסמל של, של המקובלים, כן, משולם ודרך מורי בועז ואביל קיים ואידל וכן הלאה וכן הלאה, על הביקורת של האופן שבו שולם משתמש במושג הסמל, שהוא לגמרי חלק מהדברים שדיברתי עליהם. אם אנחנו רגע מנתקים את עצמנו מהשימוש הזה ואומרים, מסתכלים על קבלת הארי, והאופן שבו היא מתארת את העולמות העליונים, ואת דרכי ההפעלה שלהם, ואת יחסם אל האדם הקונקרטי שבא לפני הארי עם, עם חולי בנפשו, כן? ומבקש רפואה. אז יש לנו הרבה מה להרוויח מקריאה, הייתי אומר, ליטרלית, כן, שלהם, בלי להכחיש לגמרי את המורכבות של היחס אל האפשרות לייצג את העולמות העליונים וכן הלאה, שהיא אגב מורכבות שחורגת רק מן העולמות העליונים. שאלת הייצוג לא מסתכמת רק במטאפיזיקה, היא הופכת להיות חזות הכל לגבי המטאפיזיקה, רק שבמודרניות המטאפיזיקה מורחקת. אז במובן הזה אני חושב שיש הרבה מה להרוויח מלחשוב על הארי ועל רחו כמי שמנסים לתת תמונה נאמנה, גם אם מצויה בוויכוח, כן? בוודאי שאורי הזכיר את העובדה שלא כולם מסכימים שזו תמונת העולם הנכונה, כן? יש כאלה שכופרים בה, זה, כן? הרמה מקדיש מאמצים עצומים, זה בקיץ הבא, אנחנו בשנת ה-500 לרמק, אז אני מאוד מצטער שאף אחת מההרצאות לא, אורי דיבר על רמק, אבל ראוי היה שזה יהיה, שצפת יהיה רמק השנה, אבל בקיץ נעשה את זה, ואני חושב שאילימה הוא ההתמודדות, שהוא בעיניי הוא ספר הגדול ביותר שנכתב בצפת, וזה אני אישית, זה התמודדות עמוקה, בצורה יוצאת דופן עם הניסיון לאשש את תמונת העולם הקבלית בתוך תמונת העולם המדעית, ואני דווקא אומר מדעית, אל מול הרמב״ם, כן, המדע הרמב״מי ואל מול מדעים אחרים ופילוסופיה, כן, כמדע אחרת בצפת, כתמונת העולם הנכונה, פשוט ככה. ושוב, אני מנטרל רגע את העניין הסימבולי, בעיקר, גם אני מסויג ממנו באופן כללי, אבל בעיקר כי הוא מסתיר מעינינו דברים עקרוניים וחשובים על ההבנה של מה זה לפעול, לפעול בעולם, כן? על היחס בין צורות של הפעלה מדעית, של דיוק, של שאיפה לידע כולל וטוטלי, כן? כל מי שמכיר את העבודות של פונקנשטיין יודע כמה אפשר לזהות כאן מאפיינים עקרוניים, כדי לייצר פעולה אפקטיבית. זה אולי שתי המילים החשובות ביותר, פעולה אפקטיבית, כן? הסימבולי מסתיר את זה, זאת טענתי. אבל תודה על השאלה, צבי. תודה רבה, אסף, ובזה אנחנו נצא להפסקה של כ3 דקות. להתראות לכולם, ותודה רבה. תודה לכולם.